כן, אני חושבת שכן, אולי במרפסת, כן, הוא מוסיף, איכשהו. מוסיף. כן. כן, זה מה שהוא אמור להוסיף לכל יחידה. אבל... גם אם זה קווי בניין, אם זה מתקשר. אז, אבל למה לא להוסיף את זה מאחורה? כי תלוי מה קו בניין שיש מאחורה. כן, אני חושבת שכן, אולי במרפסת, כן, הוא מוסיף, איכשהו. מוסיף. כן. כן, זה מה שהוא אמור להוסיף לכל יחידה. אבל... זה יהיה קווי בניין, אם זה מתקשר. אז, אבל למה לא להוסיף את זה מאחורה? כי תלוי מה קו בניין שיש מאחורה. כן, אני חושבת שכן, אולי במרפסת, כן, הוא מוסיף. איכשהו. מוסיף. כן. כן, זה מה שהוא אמור להוסיף לכל יחידה. אבל... זה יהיה קווי בניין, אם זה מתקשר. אז, אבל למה לא להוסיף את זה מאחורה? כי תלוי מה קו בניין שיש מאחורה.